תודה רבה. היום נדבר על ביטחון עצמי. תראה, באולם האופרה הצרפתי, לפני מספר שנים הזמינו זמר מוכשר, חזנזן כזה, לתת את המופע של החיים שלו, היה פול בוק לפני כן, אנשים קנו כרטיסים, המקום היה מפוצץ, לא היה מקום להכניס סיכה, האורקסטרה מתכוננת, אנשים מתרגשים, אוקיי, בואו נראה את המופע. דקה לפני פתיחת המופע, עולה המנהל של המקום, אומר, "Excuse me, אני מצטער, אבל הזמר מאחורי הקלעים, נתקע לו לא מצליח לשיר, הכל שלו תקוע, מצטערים, אבל יש לנו פה זמר אורח, הבאנו פה איזה כוכב נולד, משהו פצצה, אוקיי, הגיע עכשיו לצרפת, תהנו מההופעה שלו, מי שלא ייהנה יקבל את הכסף חזרה בסוף המופע, בבקשה, קבלו את... וכן הלאה. והזמר עולה לבמה, נתן את המופע של החיים שלו, אוקיי, הוא עשה משהו, חול. אבל אנשים מדברים, כל אחד מתעצבן, מה זה, תביא את הכסף. אבל הוא הקשיב לו, והוא סיים את השיר האחרון, פה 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 פה! אף אחד לא מחא לו כפיים, אף אחד לא שרק לו, אף אחד לא אמר הדרן, כלום, שקט. פתאום מישהו מסוף האולם התרומם וצעק, אבא, היית מקסים! וואו. ואז הקהל, אתה יודע, כמו שהוא בלב קם, והם התרוממו ווואו, מי יכול להיות כפיים סוערות. כל אחד מאיתנו צריך מדי פעם שמישהו יבוא, יקום ויריע לו, יריע לו. אתה יודע, אנחנו מרגישים שאף אחד לא מעריך אותנו. אתה מרגיש, וואלה, אני נותן את החיים שלי, תאמין לי, וואלה, מקריב, מקריב! אתה מרגיש שאף אחד לא מוכן לך כפיים, כל מיני תלונות, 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 אני לא בסדר, לא מספיק בסדר, למה אתה ככה? עכשיו, אני לא אומר, אדם צריך לקבל תלונות לפעמים, כי אדם לא ישתנה אם הוא לא יחווה משבר. אדם לא משתנה, אלא אם כן הוא חווה משבר. משבר לא חייב להיות דבר רע בהכרח, יכול להיות גם ידע. הייתי בהרצאה, סתם דוגמה, בגנות האישון, כדוגמה. עד אז אישנתי, לא חשבתי שכזה בעייתי, אני פתאום שומע את האינפורמציה, האינפורמציה גורמת לי לחשוב פעמיים על ההתנהגות שלי הקודמת, ויתכן מאוד ואני אשנה את ההתנהגות שלי בעקבות המשבר שנגרם לי בעקבות הידע. זאת אומרת, אני לא פוסל ביקורת, אני לא פוסל הערות, אבל אני רוצה לחזק את עצמי. והשאלה, איך אני עושה את זה? איך אני יוצר ביטחון עצמי גבוה לעצמי, לילדים שלי, ולכל הסובבים אותי? כי מה שיקבע, אם אני אצליח בחיים או לא, זה הרבה מאוד הביטחון עצמי. פחות אינטליגנציה, פחות אולי כישרון, ביטחון עצמי. כי יכול להיות שאדם יש לו כישרון אדיר, אבל הוא לפלוף. והוא יהרוס לעצמו. אותו דבר עם אדם, אין לו הרבה כישרון, אבל הוא מאוד בטוח בעצמו, אז עם הקצת שיש לו מעין איזשהו נס פח השמן כזה, הוא יצליח להדליק את כל המנורה. איך עושים את זה? איך לא? כל זה ועוד בהרצאה שלפנינו. בקצרה. שלושה דברים. נקודה ראשונה. אם הייתי שואל אתכם, מה החלק הכי חשוב ברכב? מה החלק הכי חשוב ב... מנוע. יפה. או, מצבר, אופה. חכה, חכה. שמעת את ההרצאה? סתם, לא. ברכב יש 40 אלף חלקים, פחות או יותר, כך רכב פרק אותו, 40 אלף חלקים. ניקח מצבר כדוגמה, בסדר? המצבר עולה 450 שקל, פחות או יותר. הכוח של המצבר זה לספק את החשמל ההתחלתי להנעת הרכב, ואחרי זה למערכת החשמלית של הרכב, תאורות וכדומה. מצבר הוא חשוב, הוא טוב, בלי מצבר כך רכב של 250 אלף שקל, לא יזוז, מוצג לרעבה בלבד. יפה. אבל יש גם פלאג, פלאגים. תלוי כמה בוכנות, פלאג. פלאג אולי 40 שקל, 35 שקלים בשבילך. הפלאג אין לו את העוצמה החשמלית של הרכב, של המצבר, להניע את הרכב. אבל הוא נותן את הניצוץ. בלעדיו, בלעדיו. כל הרכב הזה, 250 אלף שקל, תסתכל עליו במוזיאון, הוא לא יכול לזוז מילימטר. אז המצבר יש לו את הכוח להניע, אבל אין לו את הכוח של ההצתה. יש עוד דבר שנקרא כבל. כבל. לא איתן, כבל. כבל מהמצבר, יש שני קבלים. הקבל עולה 15 שקלים, 10 שקלים, בסדר? בלי קבל, האוטו זה לא יזוז. אז הנקודה העיקרית היא שהקבל עולה 15 שקלים אולי, אבל אין לו לא את הכוח השמלי של המצבר להניע, לא את ההצתה של הפלאג, אבל יש לו יכולת אחרת. הוא יודע להעביר מא' לב', זה מה שהוא יודע לעשות. זה להעביר מא' לב' או מב' לא'. למרות שהוא שווה 15 שקלים, בלעדיו הרכב לא זז. אז מי החלק הכי חשוב ברכב? אני אגיד לכם, אף אחד או כולם. כי כל חלק ברכב יש לו משהו של השני אין, בסדר? ועם היכולת הזאת, זה עושה אותו מיוחד, עושה אותו חשוב, עושה אותו בעל ערך. שימו לב טוב שאין אף אחד בו דומה לחברו, נכון? לא אם מצב תלך ברחוב, יו, הנה אני, איזה קטע, הנה אני.
למה אלוקים גיוון? גיוון, אוקיי? אם היה שאל אותי, פאנגר, אני רוצה לברוא את העולם. טוב שאתה שאל אותי, תקשיב, אל תגוון. אבל, יצא לך משהו יפה, בוא, שלגיד שאני מעודכן. שרה עימנו, אוקיי? שכפל, תעשה מיליון כמו, ככה שרה כאלה, תגוון ביניהם. יצא לך איזה משהו יפה, אוקיי? יוסף הצדיק, שכפל אותו. למה צריך לגוון? מרוב הפרצופים, תראה מה קיבלנו, חבל, כל מיני, חבל. למה אלוקים גיוון? מן הסתם יש מיליון סיבות. אחת הסיבות, שאין עוד אחד כמוך בעולם. אתה יודע מה הערך של דבר שאין עוד אחד כמו בעולם? ציור, או בול אפילו, שאין עוד אחד כמו בעולם, הערך שלו קופץ פלאים. אין לך תחליף. לא משנה כמה אתה עולה. לא משנה אם אתה מצבר ברכב, אם אתה פלאג ברכב, או אתה שם קבל. תדע לך שאין לך תחליף. ממילא הערך שלך עולה פלאים. עכשיו דיברנו על רכב. כנסו לרכב שלכם אחרי ההרצאה, תראו עד הספידומטר, עד כמה הוא מראה שהוא מגיע. אתם יודעים? נגיד, 220, 240, אוקיי? כמה תכלס מותר לנסוע? 120, 120. נו, תסביר לי, בשביל מה מייצרים רכב, שיכול להגיע פוטנציאלית ל-240, אם בפועל 120? לא חרם על הרכב? אלא מה? זה הרעיון של החיים. לכל אחד מאיתנו יש פוטנציאל ל-240. הבעיה היא שמישהו יגביל אותי. מישהו יגביל אותי. יכולת ההורים שלי, יכולת המורים שלי, יכולת אני עצמי וניסיון העבר שלי. כי אם ניסיון העבר שלי הוא לא מוצלח בתחום מסוים, אני אחשוב שגם בהווה או גם בעתיד, ממילא אני לא אצליח בדבר הזה. וההצלחות שלי בעולם, הם יקבעו את רמת הביטחון העצמי שלי. כי למי יש ביטחון עצמי גבוה? מי שמצליח. מי שאין לו הצלחות, הוא חושב שהוא לא שווה שום דבר. עכשיו, למרות שהדבר הזה לא נכון, כי לא מודדים על פי הצלחות. אתה יודע, אני לא אוהב ספורט. אני אסביר, אני מאוד אוהב פעילות ספורטיבית. לא ספורט. זה למה? ספורט, פירוש דבר, אחד מנצח, אלפים שהפסידו. אני אסביר מה הכוונה. תחשוב עכשיו, בנות מתאמנות, התאמנות קרקע, אוקיי? מגיל אפס, הם על המכשירים, יאללה, בסלטות, פליק-לקים באוויר. הם אוכלות רק חסות, הם מתאמנות כל היום. כל החברות שלהם פדלות, פדלות. עושות מה שהן רוצות, נהנות מהחיים, אבל זה בנות שמגיל אפס מאמנים אותם להיות נדיה קומנצ'י הבאה. והם יגיעו, השאיפה שלהם זה המשחקים האולימפיים, משחקים האולימפיים, כאילו יש, במוסקבה או טוקיו. אבל כשהם יגיעו למשחקים האולימפיים, הרי רק אחת תזכה, תכלס. עוד שניים נגררות כאלה. אבל תכלס, רק אחת תעמוד על הפודיום, ויהיה את ההמנון, כל עוד, וזה מרגש, זה מרגש, נכון. אבל מה עם כל אלה שהפסידו? מה עם כל האלפים שהתאמצו והתאמנו? לי כואב הלב. אתה יודע, תקח ריצה, שחייה, ענפי ספורט תחרותיים, שיכול להיות שמפריד בין המקום הראשון, או השלישי, לרביעי, או לראשון, לשני, זה על פית השנייה. בואי נה, אתה בא לך לתפוס אותו כאילו... על פית השנייה. היהדות לא מסתכלת על הישגים. היא מסתכלת על מאמץ. על עמל, על השקעה. תבינו איך היהדות מסתכלת על הדברים. קחו שני חבר'ה שלומדים עכשיו, בסדר? אחד מבריק, בוא נקולט בשנייה את הדף גמרא או מה שהוא לומד, זוכר אותו, בוא נמכונה. הבין ישר, קושיות יש לו, פה פה פה. ואחד אחר יותר קשה לו. מה רצוף פה? הוא קורא כל שורה שלוש פעמים שיהיה בריא. קורא, שכח, קורא, כאילו, קורא, דלית, קורא, דלית. הוא כאילו, מה? אבל הוא מתאמץ, מתאמץ. בסוף יום לימודים, של שלוש שעות נגיד, זה שעם הזיכרון החזק, יודע שלושה דפים בעל פה, מקשה קושיות, תותח, כולם מוכרים לו כפיים. והשני כאילו, אני התאמצתי מאוד. עכשיו בחוץ זה לא מוערך, התאמצת, מה זה משנה? תכלס, כמה הרווחת מה שנקרא, בוא נראה גם אתה זוכר, בוא נראה את היכולות שלך. על פי היהדות, מי שנחשב יותר, זה מי שעבד יותר, מי שהתאמץ יותר, לשון חזל, לפום צערה אגרה. מה זה לפום צערה אגרה? לפי הצער, ככה השכר. זאת אומרת, אחרי 120, שזה יהיה עולם האמת, אנחנו נראה את הדרגה שלנו לא על פי ההישגים שלנו, כי ההישגים החיצוניים זו מתנה משמיים. יכול להיות שהגנטיקה יותר טובה משלי, יותר, אתה קיבלת כישרון יותר ממני, בוא נראה כמה התאמצת. בעולם האמת, ביהדות, דנים את האדם על פי, לא פוטנציאל, מה עשית עם הכלים שלך? לצורך העניין, לא שייך לעשות תחרות ריצה עכשיו, או תחרות בכלל של מרוץ, שאחד עם אופנוע כבד, השני עם מכונית, הרביעי עם קורקינט, והחמישי עם אופניים חשמליות.
לא שייך להתחרות. כל אחד קיבל כלים שונים. על פי היהדות המושג של מזל, מה זה מזל? והיא אומרת לך, מזל טוב, מזל טוב. מה זה מזל? מזל נגזר מהשורש נזל, נון זין למד. זה דבר שיורד ממקום גבוה למקום נמוך. לכן כאשר אני מוזיל את המחיר, אני מוריד את המחיר. אני מזיל דמעה, אני מוריד דמעה. פירוש הדבר שהמזל שלי זה סך כל הכלים שקיבלתי בהשגחה פרטית מאלוקים לממש את הפוטנציאל שלי בעולם. ולכן כשדורים על ביטחון עצמי, כל אחד מאיתנו קיבל כלים אחרים. השאלה ששאלו אותך אחרי 120 זה מה עשית עם הכלים האלה? ולא רק אחרי 120, גם פה בעולם הזה. לא אכפת לי שאתה ניצחת. אכפת לי שהוא יתאמץ יותר, זה חשוב לי יותר. סתם סבר את האוזן, מה זה לפונקציה רעה, מה זה לפי הצער ככה השכר? חזרנו שפעם אחת בצער כמו 100 שלא בצער. זאת אומרת, אם עשיתי פעולה מסוימת והיה לי קשה, זה שווה פי 100 לפחות, אם לא הייתי עושה את זה מעל בעלי בקלות. זאת אומרת, הביטחון העצמי נמדד הרבה פעמים על פי תוצאות. אבל זה לא נכון, מכיוון שהשאלה היא כמה היה קשה לי להגיע לתוצאות האלה. אז איך אני מגיע לביטחון עצמי גבוה? נקודה ראשונה, להבין שאני מיוחד. להבין שלי יש משהו שלאף אחד מכם אין. כי חזרנו שכמו שהפרצופיהם שונים, כך דעותיהן שונות. אנחנו שונים אחד מהשני, גם בכישרונות, גם ביכולות, גם בדברים שעברנו בחיים. ממילא את זה אני רוצה למנף, לראות מה אני טוב בו, במה אני מיוחד. עכשיו, אם כולנו נצייר אותו ציור, בית, תסכים את זה שכל אחד יצייר אחרת? אותו דבר, כל דבר. הדרך שאתה יכול לעשות משהו בחיים זה דרך שאף אחד אחר לא יכול לעשות, ותוציא את הפוטנציאל שלך, נקודה ראשונה. נקודה שנייה, אני צריך להבין, אם אני רוצה להוציא את הפוטנציאל שלי, אסור שאני אהיה קשה עם עצמי. אם אני אהיה קשה עם עצמי על כל כישלון, ברור שאני לא מצליח בהכל, אני בן אדם, וכבן אדם אני מועד. ולכן הנקודה העיקרית שאם אני רוצה להצליח בביטחון עצמי, תגידו לעצמכם שלושה משפטים. סתכלו לעצמכם במראה, ותגידו משפט אחד, אני אקרא לעצמי, אוקיי? פנגר, אני גאה בך. פנגר, אני גאה בך. כי כל אחד מתאמש לו משהו שיכול להיות גאה בו. דבר שני, פנגר, אני סולח לך. בסדר? אני בן אדם. כבן אדם אני עושה טעויות, אני סולח לעצמי על דברים שעשיתי, דברים שלא עשיתי, דברים שהייתי צריך לעשות ואולי לא עשיתי. פנגר, אני סולח לך. הדבר השלישי זה פנגר, אני מחויב אליך. אני לא עוזב אותך. גם אם קשה, אני לא עוזב. יש יחידת עילית בארצות הברית שנקראת The Seals, אריות הים. שמעתי מאדם שעבר את כל המסלול, כאשר השבוע האחרון נקרא שבוע גיהנום. גיהנום. לוקחים אותם לביצות, ושם האימונים, שם העינויים פיזית, נפשית, רגשית, לשבור את הבן אדם, לראות אם יהיה כשיר או לא. להיות אחד מיחידות העילית הטובות ביותר בעולם. בשלב מסוים, הכניס אותם לביצה, הוא מספר. 8 שעות, מה הם עד לפה? כפויים, כפויים. תבין, 8 שעות, ואמרו לנו, או שחמישה פורשים, ואז משחררים את כולם, או שאתם נשארו פה עד הבוקר. עכשיו תבין, זה קור אימים. חוץ מנקישות שיניים, לא שמענו כלום. העצמות, והמפקדים צועקים, נו, מי נשבר? מי נשבר? 5 יפרשו, הכל בסדר, יאללה, אתם בחוץ. עכשיו תבין, זה יחידת עילית, אף אחד לא רוצה לפרוש, אף אחד רוצה לפרוש, וכולם רועדים, מסתכלים, מי לשמאלה, נו, מי פורש, מי פורש? אבל אף אחד לא רוצה לפרוש, אז זה קשה. 8 שעות, זה לא אנושי, המים קפואים. עברה 30 שעה, זהו, זה נראה בלתי אפשרי. בלתי אפשרי. אז הוא אומר, פתאום אחד, התחיל לשיר. ומה זה זייף? אבל הוא שר, הוא שר, ופתאום עוד אחד יצטרף אליו, ועוד אחד יצטרף אליו, והפקדים צועקים, שקט! מי שר פה? תשאר פה יומיים! אבל אף אחד לא מוכן, והוא שר, ועוד 5, 10, 20 חבר'ה, כל הפלוגה, שרה ביחד. ופתאום המים לא היו כאלה קרים, פתאום הרוח הפסיקה להפריע לנו, פתאום השמונה שעות, בקטנה, בוא'נה, אני עושה את זה. אל תחכה שמישהו ישיר. תתחיל לשיר לעצמך. אני גאה בך, אני סולח לך, אני מאמין בך, אני מחויב אליך, אני לא יעזוב אותך, אתה מיוחד, אין עוד אף אחד כמוך בעולם. תקום ותמחא כפיים לעצמך. אני מציע לכם, תעשו את זה גם לאחרים. תחזקו את אשתך, את בעלך, את הילדים, חבר, חברה. כי מה שאתה רוצה שיעשו לך, תעשה לאחרים. כל המרחם על הבריות, מרחמים עליו מהשמיים. יש מאיזשהו אפקט מראה מסוים. מה שאתה רוצה לעצמך, תעשה לאחרים. כל המכבד את הבריות, מכבדים אותו. איזה מכובד, מכבד את הבריות. מה שאתה רוצה, אתה רוצה להצליח, פרגן לאחרים אחרי שמצליחים. אתה רוצה שאחרים יתרוממו, תרים גם את עצמך. מה שאנחנו רוצים, בסופו של דבר, יכול להיות. ביטחון עצמי תלוי בנו. אם נרצה, ואמרו את זה לפניי, איזו אגדה. שיהיה לנו בהצלחה. תודה.